אמיליה אטיאס מכמעט מלאכים נחתה אמש בישראל, והבוקר היא כבר התייצבה לצילומים בבגד ים. עוד לפני שהספיקה להתגבר על הג'טלג מהנחיתה, אמיליה אטיאס התייצבה עם שחר על סט הצילומים. לשמחתה, השמש התל אביבית לא יכזבה, ומהר מאוד היא הסירה את החלוק והתמודדה עם האתגר הבא, צילומים על סקטים. זה לא עומד, לא בסדר. המעריצות שחיכו לה אתמול במלון לא יכזבו והצליחו לאתר את אתר הצילומים. אטיאס התעלמה בסבלנות שוב ושוב וחתמה לכל דורשת. Valoro muchísimo lo que hacen todas las fans. Por eso es que siempre quiero encontrarme con ellas. הבנות עצמן כמעט לא האמינו שזה קורה להן. וואו, אני לא יודע, הדופק שלי לא סדיר. אני מסמה לי, אתה לא מאמין. אם גם הדופק שלכם ישתולל, עוד על הצילומים של אמיליה לבגדי הים של פלפל מחר בתוכנית.